בחזרה איתנו. יפה. אני איתכם עם כמה כותרות של הבוקר הזה. כן. נפתח עם האלימות בחברה הערבית, שגם אתמול הגיע לעוד שיא שלילי חדש. בעיר לוד התבצע רצח כפול, כאשר אם וביתה נרצחו, ובת נוספת נפצעה באורח בינוני. מדובר על מנאר חג'אג' בת ה-34, וביתה בת ה-14, שנרצחו ביריות מתחת לבניין מגוריהן, שחזרו מקניות בסופרמרקט. אחותה התאומה של הנערה שנרצחה פונתה גם היא לבית החולים אסף הרופא, כשהיא במצב בינוני. על פי התחקיר הראשוני, עולה כי רכב שהגיע למקום, שלח לעברן צרור יריות, וכאמור הרג שתיים מהן, ופצע אחת נוספת. נראה כי לא היה לאותה משפחה סכסוך, אך על פי הערכה מדובר עדיין על רקע פלילי, ככל הנראה קשור לאב המשפחה. נכון לשעה זו, איש לא נעצר, והמשטרה פתחה בסריקות אחר היורים. באמת מצער מאוד. אני רק אומר את זה בצורה מאוד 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 עדינה. נשווה בנפשנו שהיה ניסיון לחסל משפחה שלמה יהודיה אתמול, בלילה. המדינה הזאת לא הייתה מתעוררת לבוקר הזה. האלימות בחברה הערבית, בטח נגד אזרחים חפים מפשע ונשים, מגיעה לשיאים שהם כבר בלתי סבירים ובלתי נסבלים, ואין שום היגיון שאנחנו נעמוד ונסתכל בדבר הזה קורה יום אחרי יום אחרי יום, לצערי המספרים הם מפחידים. ומשטרת ישראל ומדינת ישראל צריכה להחליט אם היא מדינת חוק ואם היא שומרת גם על אזרחיה הערביים וגם על הנשים הערביות, או שהיא אומרת לא, שם יש חוק אחר, שם אנחנו מתנהגים אחרת. צריכים להחליט כבר, כי הטעם הטוב של הדבר הזה עבר מזמן, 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 מזמן עבר. מסכים עם כל מילה, ולצערי זה גם לא הסתיים גם רק במקרה הזה. ממש במקביל, באותה שעה, גם בעיר טייבה, היה אירוע ירי נוסף, כאשר בו נפצע גבר באורח בינוני. בזמן שצוותי הצלה ניסו לפנות אותו לבית החולים מאיר בכפר סבא, חמושים התקבצו מסביב לאמבולנס, חסמו אותו וחטפו את אותו פצוע. גם שם עוד אירוע לא ברור כל כך מה קרה. הודגש גם שאותו נהג אמבולנס נלקח לחקירה לאחר מכן, אבל גם בשעה זו, גם אותם חוטפים של אותו פצוע. עניין לעניין, באותו עניין, תשים לב לדרגות של האלימות ולתעוזה ולחוסר הגבולות ולחוסר הפחד מהחוק. מי שחוטף אנשים ופשוט מעלים אותם, מי שמנסה לחסל אימא ושתי בנות, זה אנשים שאין להם שום יראה מהחוק, שום פחד, כלום. זה לא יכול להימשך. כמו שאמרת, אנחנו חייבים, גם משטרת ישראל חייבת להתערב בנושא. אין ספק. מכאן אני רוצה לקחת אותך לעניין הבא. 5 חודשים עברו מאז הפיגוע הנורא בבר האילקה, ברחוב דיזנגוף בתל אביב, בו נרצחו 3 בני אדם, וממש לפני שעה קלה, כוחותינו שפעלו בשעות האחרונות בג'נין להריסת ביתו של המחבל, סיימו את הריסתו. על פי הדיווחים, הפעולה הייתה מורכבת מאוד. כוחותינו נכנסו מעט אחרי חצות, ובמשך שעות ארוכות נאלצו להתמודד עם עימותים אלימים לאחר שמספר מחבלים זרקו לעברם מטענים, ואף ניסו גם לירות לעברם. ברוך השם, האירוע הסתיים ללא נפגעים ישראלים בקרב כוחותינו, וגם ביתו של המחבל נהרס. וכמו שאנחנו אומרים, באמת עוד נס שאנחנו שומעים מקרב כוחותינו. ברוך השם. כן. מכאן אני רוצה לקחת אותך לגרמניה. שם אתמול נשיא המדינה נאם, היום נשיא המדינה יפתח את יומו השני, והוא גם ינאם בעברית אל מול בית הנבחרים הגרמני. אתמול בטקס הזיכרון לציון 50 שנה לטבח הספורטאים במינכן, פנה נשיא גרמניה למשפחות י"א החללים והתנצל בכך שאמר, הספורטאים מישראל היו האורחים שלנו והביעו בנו אמון באלו שביצעו את הפשע הגדול ביותר בתולדות האנושות. הוא כמובן מדבר על השואה. עוד הוא הוסיף, הם לא היו בטוחים, לא היינו ערוכים למתקפה הזו, אבל היינו צריכים להיות ערוכים. כך אמר נשיא גרמניה. גם הנשיא הרצוג הגיב לו בכך שאמר, הטבח היה טרגדיה אנושית אדירה של רמיסה של ערכי המוסר והצדק, של מחיקת כבודו של האדם ואובדן צלם אנוש. אסור שהעולם ישכח. המלחמה בטרור חייבת להיות משותפת, נחושה ותקיפה. כך אמר הרצוג. ורגע לפני סיום, אני רוצה לקחת אותך גם לקצת ספורט. היום הרגע הגדול של אלופת המדינה, מכבי חיפה, מגיע. היא תפגוש את בנפיקה ליסבון בפורטוגל לקרב הראשון במסגרת שלב הבתים של ליגת האלופות. גם ברק בכר כינס מסיבת עיתונאים, בה הוא האמין בקבוצתו. הוא אמר, מדובר אמנם על קבוצה מאוד איכותית ובכושר נהדר, ואנחנו מאמינים בעצמנו שאנחנו יכולים לעשות את זה. אנחנו נהיה מרוצים גם מתיקו, כל נקודה שהם יצליחו להביא אפילו שער, נהיה מרוצים מאוד. ועוד סנסציה ממש בשעות האחרונות מעולם הטניס. רפאל נדאל, המדורג שלישי בעולם, הודח מאליפות ארצות הברית לאחר שהפסיד 4 מערכות למדורג 26 בעולם.
נדל, שכבר זכה ב-22 תארי גרנד סלאם, ייאלץ להמתין לתואר הבא כנראה בשנה הבאה, אבל באמת הפתעה גדולה מאוד. כן. גם בטניס. בהחלט הפתעה גדולה, נפרדנו גם מסרינה וויליאמס, אולי נדל... כבר לא ילד. אולי נראה אותו עוד פעם אחת בגרנד סלאם, אבל כנראה שזה האחרון שלו בארצות הברית. נכון. ונסיים... רגע, נבחרת ישראל הפסידה אתמול לפולין, באליפות אירופה לכדורסל, לאומות. נכון, ירדה למאזן של 2-1. ניצחון שמה שנקרא מסבך מאוד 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 את סיכויי ההפלה שלנו. כל כך חבל, כי הם יכלו באמת לנצח את המשחק הזה, אבל זה לא צלח, וגם היום בהמשך המהדורה, גם כתב הספורט שלנו ימשיך לדווח על כך, וייתן פרטים נוספים. ונסיים בתחזית מזג האוויר. היום יש לי הפתעה בשבילך, שי. איתי ירידה נוספת בטמפרטורות. מה אתה אומר? אבל לא רק ירידה, צפוי אפילו טפטוף קל גם בצפון וגם במישור החוף. נעדכן במידה וזה באמת יקרה. דור, אתה הופך לנו לחוני המעגל מול העיניים. מה נעשה? כל הכבוד. מה? אולי תביא את הגשם. דור עזרד יביא את הגשם. את השלום, קצת קשה יותר קשה, את הגשם זה ריאלי. הכל אפשרי היום, כן. יאללה, דור. בהמשך המשדר הזה ניפגש עוד. תודה, יקירי.